חבר'ה שלום, לאחרונה התקבלו הרבה שאלות לגבי ויד. טוב, זה אני חקרתי והבנתי שהשאלות קשורות לויד. השאלות היו נראות בהתחלה ככה, למה לפעמים המנית משפיעה חזק ולפעמים לא. אז התחלתי לחקור העניין והבנתי שאנשים בדרך כלל משתמשים בויד. מה זה weed? בקנאביס, קיצור, בגרס. אז והיה להם הפתעה גדולה לשמוע שוויד והפטריה יש להם השפעה בדיוק הפוכה. ואני רוצה להגיד שאם נתקלתם בתופעה כזאת שאחרי שישנתם ויד פתאום הפטריה לא, אתם לא מרגישים אותה, זה טבעי לחלוטין. ולרוב גם אני, זה ידוע כבר, אנשים בשביל זה גם באים לפטריה בשביל להתפטר מהישונים. אז הרבה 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 אנשים, למרות שהם לא מדווחים פה, ואני מבקש בבקשה להדד אחרים לרשום כמה שורות, אבל אני בשיחות אישיות אני מגלה כמעט כל יום אנשים שבזכות הפטריה הפסיקו למשל לעשן ויד. עכשיו יש אנשים שלא מזיז להם, כי זה אצלהם זה לא התמכרות, אז הפטריה לא מציעה את זה מהחיים שלהם. אני כמו שסיפרתי רבות על עצמי למשל, היא עשתה לי גמילה מויד, מקנאביס הרפואי בקיצור שהיה לי בעקבות הניתוח. לא יכולתי לעשן, אפילו לריח לא יכולתי שנתיים לפחות לא יכולתי ולא רציתי, וגם עכשיו אני לא רוצה תכלס, אבל אחרי שנתיים היא כאילו אמרה לי, טוב עכשיו תנסה, עכשיו אין לך התמכרות, תנסה כבר לנהל את העסק הזה לבד בינך לבין עצמך. אז והתחלתי לעשן, אבל לא עשה לי טוב, חבל לאבד את מה שהאמנית נותנת. והוויד, אישור של קנאביס, ההשפעה שלו היא הפוכה, יש לו גם דברים טובים בוודאי, ובאמת זה צמח רפואי וצמח קדוש, אבל אנחנו לא מספיק טובים בשבילו, לא כולנו, רובי אנחנו מתחילים לעשן אותו יום יום וזה לא טוב, וזה לא סיגריה, זה לא צחוק. אז אני מסביר לכם, להם, הסברתי להם ומסביר לכל מאן דבעי שתתכננו, אם אתם מעשנים ויד, למחרת אתם צריכים או לקבל את העובדה כמות שהיא שאתם תהיו קצת כל היום הפוכים, או שתיקחו את הרמניתא כדי להגיע לאותה תוצאה שהייתה לכם לפני שישנתם ויד. כי ההשפעות שלהם נוגדות, הויד הוא מוריד והפטריה היא מקפיצה, אז זה שתי השפעות שמתנגדות זו לזו. אז אם אתם רוצים להיות, בדרך כלל אמנית פותרת מישונים, אבל לפעמים לקח זמן, גם לי זה לקח זמן איזה כמה חודשים עד שהצליחה לחדור לשם. זהו, אז לרוב אנשים שחבר'ה, אתם שטוענים שוואי למה אני לא מרגיש, בגלל שאתם ישנים ויד או לקחים עוד איזה משהו, כן? אחר כך למחרת המנית צריכה לפנות את כוחותיה לפינוי השרידים של החגיגה שעשיתם אתמול, כן? צריכה לנקות לכם את הגוף ואת הראש, וזה לוקח לה כמעט את כל הכוח של אותה מנה שאתם לוקחים כל יום, נגיד מינון שלכם של מיקרודוזינג, אז הוא הולך כולו לניקוי, לניקיון, לסבלות גם, לצאת הפסולת מהגוף, את מה שנשאר מה... טוב, לא ניכנס לפיזיולוגיה, כימיה ופיזיקה, אבל זה ככה, תקבלו את זה, שאם אתם מעשנים, תהיו מוכנים שההשפעה זמנית יורדת. אז או שאתם לוקחים יותר, שזה לא מומלץ, בשביל מה?
תחיו את הרגע, תחיו את הפה ועכשיו שלכם. תשלמו על מה שאתמול חגגתם, היום קצת עייפים, כן. מכירים את זה? מכירים את זה. לא צריך לעשות אונס ובכוח לקחת, להכריח את עצמכם להיות עוד פעם... בסדר, אז לא להתרגש. אם עשיתם אתמול חגיגה, אז למחרת, כדרך הטבע. ואמנית החלל לעזור לכם, יש לכם למשל איזה מבחן או איזה רעיון עבודה שאתם חייבים להיות ערניים ולעשות רושם שאתם לא מיישנים, אז תיקחו פי שתיים, זה מה שאני אעשה לפעמים. אם אני אתמול ישנתי, עכשיו אמרתי שאני קצת לפעמים מיישן, כי יש לי גם, הייתה לי סיבה פעם, כן. טוב, אז בקיצור, אז... זה הסיפור. יאללה, ברכה והצלחה. כל טוב.